מצלמים היום קלטת הדרכת אלכוהול, לא קלטת, DVD, הדרכת אלכוהול. בעצם מצמצמים קורס ברמנים מאוד ארוך שעולה הרבה מאוד כסף, ומפיקים קלטת DVD שככה מסכמת את כל מה שקשור בהדרכת אלכוהול. הקשר שלי לאלכוהול, האמת, התחיל לפני כמה שנים, בעצם בזה שהייתי ברמנית. אני אוהבת לשתות, כשאני יוצאת אני אוהבת לשתות. אני שותה טקילה קוארבו, ואני שותה שמפניה, בדרך כלל. אבל אני לא מגזימה, נגיד שתי כוסות שמפניה מספיקות לי. ה-DVD הזה הוא בעצם, כמו שאמרתי, מצמצם קורס ברמנים שהוא מאוד ארוך ומאוד יקר, לקלטת ל-DVD הדרכת אלכוהול, שבעצם כל בני האדם, בין אם הם ברמנים, בין אם הם מבינים באלכוהול או לא מבינים באלכוהול, ורוצים לרכוש עוד ידע מבחינת אלכוהול, זה ה-DVD בשבילכם.